אני, מה שאני עושה, אני ממשיכה עם עלים הניבולים שלי שהוכיחו את עצמם. אז ככה כמה חודשים אני עובדת על העלים היבשים. מצאתי שיש הגבלה מאוד גדולה בין העלים היבשים האלה לחיים, אולי יותר למוות. ההתפוררות שלהם, איך שהם נכחדים אחרי שהם נופלים מהעץ, מאוד אני חשה הרבה מאוד הזדהות.